אדם מקיים תורה ומצוות, אדם יכול להיות גאון וצדיק הכל. אם חסר ביטל, זה לא חסר לו משהו. עיקר חוסר מן הספר. הייתה טיפה ביטל מגיעים לשלוי בערך יותר גבוה מכל התורה ומצוות. זה העיקר. זה התורה, מה שמה יפה פה מיד. השמה עם כיסי, הוא רוצה לדעים רגלו, השמה עם זה תורה, והוא רוצה זה מצוות. וזה כיסי, וממשיך, ואדום רגלוי, כל המשוחות הכי טובות. אבל אל מי אביט? אל אוני הולך היריח. זה ביטל. זה יותר גבוה מהכל. ולא מזה ככה, אתם יכולים לדעת, זה בלי סוף פעמים. לא מזה ככה, זה פושט נועד. כל מה, ביטל, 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 מה לא מו? מה זה ביטל? יהודים מכיר, בארץ עושה שאמרתי ביטל, ביטל ממה? הוא מגיע שאין עוד מלבדוי, ומלי, בוטל. אז אם חסר בביטל, זה בעצם גודל באמונה. כמה אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? כמה אצלך אין עוד מלבדו? אם יהודי מחודר בעבודת השם, זה בוטל. אם חסר בביטל, מה זה אומר? שאני מציאס, יש הקדוש ברוך הוא, גם אני קיים. אז הביטל זה היסוד, זה העיקר. זה אמונה. זה אמונה של יהודי, שמאמין שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מה לי, בוטל. מדע מה יש עצמו למציאס? אז במציאס יש המון המון דרגות. פה מדברים יהודי תורים, לא מדברים פה בלגייבה. בלגייבה סתם, מסריח. מדברים פה יהודי שמקיים תורים מצוות, אבל מה? מציאס, שמיים, כיסי, עבור את הדברים, רק לדברים נפלאים. אבל אני מקיים תורים מצוות. בשכל, ברגש, בזבוננס, הכל טוב. מריר זה ביקל. יהודי מרגיש הוא מרגיש שהוא לא מציאס. זה מאור אל המייל את השיריים. וזה מועיל יותר מתוארים מצוות. לאחד מההסברים לא מבלשים יותר גבוה מצדיק. כי צדיק לא מגיע לשם. יש כמה הסברים לא מבלשים מה המייל של בלשובה. אחד מההסברים בגלל שבלשיב הוא בוטל. יש לו מרירס, הוא ראי, מר עוז וסווי. הוא מרגיש את המרירס. זה מועיל למייל יותר גבוה בגלל הביטל הזה. זה לא יסעד רבוי, זה 10-4 שעות. אבל צריך להיות דבר כזה.